זה רדבול שאנחנו שותים עכשיו. עושים רנקוס, זו לא רוצה, שלך אחר מדיקה. זה שלי, זה שלי. זה שלך? כל אחד, זהו? אוקיי, זו. ברוך אתה אדוני אלוהים שהכל נהיה בדברו. סטיק עם הלחיים להשם. חיים, תגידי, מה זה השחור התפר? התפר? תציעי את זה. זבור. מה? זבור. אני יכול לשתות? אני יכול לשתות את זה? אין נורא, זהו. אני יכול לשתות? ברוך אתה חס בן דברו. בדק. היום. היה טעים אמא. אמא, שתיתי הכל אמא. זהו נגמר הרדבול, אין עוד. כן, יש עוד זמן להשרתה. זה מראים אותנו בהשרתה. מה שרציתי להגיד זה ש... כאן נהנית? אז עוד חופשי, לקבל את החיים שלי. תקבל, בעזרת השם. ראית? השם באו. זה לחמות ההשרתה, נכון? כן. יאללה, בואו נפרח איתנו. אני מצלם אותך, תראי, אותי אמא, תראי. כל התמונות שלנו זוללים ביוטיוב. אמן. תודה רבה לכם. אי אפשר למחוץ, שמתי את התמונות שלנו עמוק באדמה שאף משטרה לא יכולה להגיע אליהם. לא צריך משטרה בדברים כאלה, זה לא קשור. אמא, תודה רבה. לא קשור לעניין. שאף בן אדם לא יוכל להגיע אליהם, לערוץ של יוטיוב. הכל טוב. אלוהים ישמור אותך. הכל טוב, יאללה, רק טוב. תחצי פה על ה... כן? כן, תחבי את זה.